מה קורה יוטיוב? ברוכים הבאים לערוץ שלי, אני ארז גבאי, והיום פתיחת חבילות. בואו אני אגיד לכם ככה, שבוע שעבר אמרתי שזו הפתיחת חבילות הכי מטורפת שהייתה בישראל. היום פתיחת חבילות פסיכית, שאני פשוט לא יודע איך להגדיר לכם את הפתיחה הזאת. הולך להיות לנו פה אליט 3, אליט 3, אליט 1 וטופ 100 חברים, כן כן, טופ 100 במשתמש הראשי שלנו. רגע לפני שאנחנו מגיעים לפתיחת פרסים חברים, בוא נראה מה ה-Team of the Week שלנו חברים. יש לנו פה את רונלדו סטרייקר 95, שזה קלף הכי פסיכי שאפשר לקבל, הוא שווה 3,200,000, 3 מיליון קוינס חברים. קריסטיאנו רונלדו 95 אחריו, יש לנו פה את אגוארו 90, אני חושב שזה הפורם הראשון שהוא מקבל, אני לא בטוח בזה, הוא שווה 550,000 בערך כרגע. יש לנו פה גם את איגואין שהוא שווה בסביבות ה-130,000, ויש לנו פה גם את קוליבאלי שהוא שווה גם בסביבות ה-250,000, שהם בעצם המטרות שלנו השבוע. יש לנו גם כמובן לדונרומה, יש לנו את פאבגרס, הם לא שווים כל כך הרבה, הם בסביבות ה-40-50,000 משהו כזה, אבל גם זה יהיה נחמד לקבל אותם. ובואו נגיע באמת לפתיחת פרסים, נתחיל עם האליט 3 של המשתמש הבא. כל מי שעוקב כל שבוע מחדש אחרי הפתיחת חבילות, יש לנו פה את המשתמש של תמיר זילברמן 23, אליט 3 חברים עם רונלדו וחולית, לדעתי השחקנים הכי הכי טובים במשחק. בואו נעבור לפתיחה ונראה בעצם מה יש לנו פה. אז כמובן אליט 3, 3 שחקנים לבחירה, 1 פרימיום, 1 ג'מבו ו 70,000 קוינס. אני פשוט רוצה להריץ את זה כמה שיותר מהר, כי פשוט יש לנו פתיחה. אוקיי, שנייה. יש לו פה עוד 10 פלייר פיק, שעל אותם אני אפתח מיד. אני באמת לא יודע מה להתחיל. אוקיי, יש לנו פה את הפוד צ'מפיונס, נתחיל מהפוד צ'מפיונס. יש לנו פה 3 שחקנים לבחירה. האם יהיה לנו פה רונלדו, האם יהיה לנו פה את אגוארו. אוקיי, יש לנו פה קגאווה, יש לנו פה את אורבן, ויש לנו את פאבגרס. אנחנו ניקח כמובן את פאבגרס בגלל הרייטינג הגבוה שלו. הקלף שלו מאוד מאוד איטי, הוא לא יכול לעזור בשום דבר. נלך לשני, האם יש לנו פה את רונלדו? לא, אין רונלדו. בוא נראה מנבחר, ניקח את קינג, את המלך, והאחרון חביב. חברים, האם יש לנו פה את אגוארו אולי? רונלדו, כבד לי להגיד רונלדו, כי אתם מבינים, אחד לדעתי 30-40 אלף מקבל אותו. וניקח פה כמובן עוד פעם את הכי גבוה, ניקח פה אותך חבר. יש לנו פה בעצם 10 פלייר פיק, בוא נתחיל מפה. יש לנו פה משהו מעניין בחבילות האלה, פה אין כלום, ניקח פה את פלורנסי. ולקלף הבא בוא נבחר את זה. האם יש לנו פה משהו מעניין? לא, אין כלום עדיין. בוא נראה אולי פה מי יש לנו פה. רפיניה, ממש בא לקבל פה איזה שחקן על ככה. טוב, יש לו את רפיניה, אז הולך לדופליקייט. פה גם אין כלום. והשחקן הבא, בוא נלך על זה. אוקיי, יש לנו פה את אימובילי 87, שהוא ממש יכול לעזור בהמשך, שחקן נחמד, יכול לעזור ב-SBC. שחקן הבא, בוא ניקח את ריינה. טוב, יש לו אותו גם. ובוא נראה מי השחקן הבא, מי השחקן הבא. טוב, ניקח אותך חמוד. לא תביאו לי איזה רונלדו ככה בכיף, מה ביקשתי? איזה רונלדו ככה קטן. ניקח פה את מטיץ' 86. והאחרון, פלייר פיק האחרון במשתמש הזה, בוא נראה אם יש לנו פה מישהו מעניין. כמו שזה נראה, לא. אז זה מה שיצא לו ב-10 פלייר פיק, בוא נעבור לפתיחת פרסים ונראה אולי נצליח להוציא שם ווקאוט מעניין. אז החבילות שלנו במשתמש הזה זה פריים, יש לנו פה ג'מבו רר, מגה פק, מלא מגה פקים. יש לנו פה אולטימט פק, יש לנו פה פריים אלקטרום, והחבילה המרכזית פרימיום טים אוף דה וויק פק. בואו נתחיל מההתחלה חברים, פריים גולד פלייר פיק, חבילה של 45,000 קוינס אם אני לא טועה. אם יש לנו פה ווקאוט ראשון, אין לנו פה ווקאוט. חבילת הפריים השנייה, כן, עם 45,000 קוינס, אני בדקתי את זה כרגע. בואו נראה אולי פה, אין גם פה ווקאוט. יש לנו פה בורדס, וזהו כמובן סוקרטי 84.
אז אחרי שפתחתי את כל המגות ופשוט דילגתי להם כי לא היה שם כלום, ויש לנו פה עוד הרבה הרבה דברים לעשות היום. יש לנו פה את הפריים ששווה 20,000, בוא נראה אם יש לנו פה משהו. אוקיי, אין לנו פה כלום. טוב, אז נשארנו ככה, חבילת ג'מבורר, חבילה של 100,000 קוינס, חבילת אולטימט פק, חבילה של 125,000 קוינס, וחבילת פרימיום טים אוף דה וויק, חבילה פסיכית. בוא נתחיל עם החבילה של 100,000 קוינס, חייב להיות לנו פה משהו, אני מרגיש את זה. אני מרגיש את זה, יש לנו פה ווקאוט. ווקאוט אין פור, אוקיי, זה הולך להיות קגאווה, 85. קגאווה 85. נחמד, אולי יש פה משהו בנוסף לקגאווה, בוא נראה. אוקיי, אין פה עוד משהו, אבל קגאווה 85, נחמד סך הכל. חבילת האולטימט פק, בוא נראה אולי גם פה נצליח להוציא ווקאוט. טוב, אין לנו פה ווקאוט, חבילה של 125,000 קוינס ואין לנו פה אפילו ווקאוט. אז החבילה המרכזית שלנו, שלושה שחקנים פורם, יש לנו פה את רונלדו בחבילה, יש לנו את הגוורו, יש לנו פה את היגואין. אולי אני מצליח להוציא אחד מהם. יש פה ווקאוט, יכול להיות שזה יהיה רונלדו. בבקשה פורטוגל. לא. אוקיי. למה הוא ווקאוט? אני מת לדעת למה הוא ווקאוט. אז אחרי שיעבדו עליי עם הווקאוט, אני לא יודע למה הוא ווקאוט, באמת. בוא נעבור למשתמש הבא. המשתמש הבא הוא של אלישע שמואל, אחד השחקנים היותר מוכרים בארץ, היה באליפות העולם, ייצג אותנו באליפות עולם ב-2008. ובוא נעבור לפתיחת חבילות ובוא ננסה להוציא לו רונלדו. הפרסים אותם פרסים, שלוש שחקנים, פרימיום, ג'מבו. בוא נעבור לפתיחה ונתחיל, בוא נתחיל מהימני ביותר. אולי אין לנו פה את רונלדו, אגוורו, מישהו, תן לנו, איי איי איי, אין לנו פה כלום. ניקח את קינג. והשני, אוקיי, יש פה את קגאווה, יש פה את פאבגס. אני חושב שהוא ילך על פאבגס, אני אשאל אותו בכל מקרה ואני כבר אחזור אליכם. אז בחר לקחת את ויסקה, יכול להיות שהוא יהיה סופר סאב, אפשר לדלוק את זה. ושחקן הבא, שחקן הבא. אז טוב, נלך לקגאווה בגלל הרייטינג הגבוה ונעבור לפרסים. אז היה לנו פה 3 מגה פק, פתח אותם ולא היה פה כלום, אז פשוט דילגתי. ויש לנו פה ג'מבו ופרימיום ג'מבו, חברים, חבילת 100,000 קוינס, כן? אין לנו פה ווקאוט, זה לא יומן. אולי לפחות יהיה לנו פה אינפורם, גם לא אינפורם. וזהו כמובן לנו, אני לא מאמין. חבילת 100,000 קוינס לנו ולינגרד. שוב בחבילה המרכזית הפרימיום, בואו ננסה להוציא פה שחקן שיוכל לעזור לו מאוד. אני מזכיר לכם רונלדו והגוורו. האם יהיה לנו פה ווקאוט? יש לנו פה ווקאוט, יש לנו פה על מה להתפלל. יאללה יאי, תנו לנו אותו. וגרמני סיים. למה עם ווקאוט? אז עוד פעם יעבדו עלינו עם הווקאוט. בואו נעבור למשתמש הבא. המשתמש הבא הוא אליט 1, 28 ניצחונות חברים. אור יצחק, שחקן פסיכי, השחקן של מכבי חיפה. אני חושב שהוא כבר לא במכבי חיפה. נברר איתו בהמשך ונראה מה נוכל להוציא לו. חברים, עברנו למשתמש של אור יצחק, 28 ניצחונות, שני הפסדים. זאת הקבוצה שלו עם רונלדו. רונלדו וחברים, בואו נקרא לזה ככה. הייתי מחזק נגד את פאביניו ואת דאגלס קוסטה, אבל זה כנראה בהמשך שיהיה קצת יותר קוינס. נמצא איתנו פה אור יצחק, יותר נכון אנחנו נמצאים איתו. הוא איתנו לפתוח את הפרסים, אליט אחד. אור יצחק, מי שלא מכיר, שחקן הוא שחקן האי-ספורט הראשון בעצם במדינת ישראל, היה שחקן של מכבי חיפה, הוא כבר לא. מה שלומך אור? אתי הכל מצוין. הכל בסדר לך במכבי חיפה? על החוויה. כן? יאללה, בוא נעבור לזה. כמובן יש לנו פה את רונלדו, שאור יצחק מאוד מאוד אוהב את רונלדו. הלוואי שנצליח לקבל אותו משהו. בוא תגיד לי את מה לקחת ראשון. קח את האמצעי. את האמצעי, יאללה. היי, יש לנו פה משהו מעניין. איי. טוב, יש לנו את פאבגס. שהוא חלש. נכון. אבל הוא רייטינג גבוה, כן. עכשיו יכול להיות לך את... אוקיי. כן, גם אותו. יאללה.
הימני או השמאלי? הימני. יאללה, פונה לך לימני. מי זה השחקן הבא? אוקיי, אם אתה יודע כמה פעמים ראיתי את קגאווה היום, אתה לא מאמין. אז הלכנו לקגאווה? יאללה, קגאווה, מה נעבור? אין משתמש בעולם נראה לי שאין שם את קגאווה. שחקן אחרון לבחירה, חברים. בבקשה, שזה יהיה רונלדו אגוארו, בבקשה, תן לנו משהו. אין מזל, אין. מה נעשה? אתה לא יכול להתלונן, יש לך שם, ראיתי את פוגבה שם הבא הזה. מה הייתה, 84? כן, אותו. אוקיי. אז זה השלושה שחקנים שהוא בחר, בואו נעבור לחבילות. אז החבילות שלו זה ריר, ג'מבו ג'מבו, יש פה מגה ושתי פרימיום טים אוף דה וויק. בואו נעבור לחבילה הראשונה, ריר פלייר ספק. בואו נראה, אולי יש פה ווקאוט. יש פה ווקאוט. אוקיי, אוקיי, זה מעניין. מי זה יהיה? איסקו, לא, דוד סילבה. אוקיי, 89 רייטינג. הוא לא שאל אותי, יכול להיות שיש מישהו מתחתיו? כי הוא 89? לא, אין משהו מתחתיו. חיירת המגה, חבילה של 35,000 קוינס. פה אין ווקאוט. אבל יש לנו פה אינפורם. קוויקסל בטח? כנראה. יכול להיות שהוא שווה כמה שקלים, אבל לא יותר מאיזה 13. חבילת 100,000 ראשונה, במשתמש של אור יצחק. אין ווקאוט. לא מאמין, לפחות אולי אינפורם? לא. אתה מבין איפה בא פורטוגל? חבילת הג'מבו האחרונה לפני השני פרימיום. פה חייב לבוא, חייב לבוא, חייב לבוא. מה זה? אני לא מאמין. יואו, גם לא אינפורם. לואיס גוסטאבו. אז הגענו לחלק המרכזי. אוקיי. אם יוצא את רונלדו, אני דופק... נראה לי יוצא קוויקסל זה, לפוגבה. אם יוצא את רונלדו. זה היה במילים שלך, למה אם אני יוצא את רונלדו אני עושה לך קוויקסל. סגור. יאללה. פתחתי אותם. יש פה ווקאוט, אוקיי. בטח. פורטוגל. קגאווה. אני לא יכול לראות. אני אומר, כמה פעמים כולם קיבלו פשוט את קגאווה, שזה פשוט מטורף. לא, כי זאת הייתה החבילה הראשונה, קגאווה ג'רוויניו. חבילת הפרימיום האחרונה אצל אור יצחק. מזכיר לכם, רונלדו, אגוארו וקוליבאלי הם הגבוהים בעצם. היגואין חצי מקוליבאלי בגלל זה. אוקיי, יש ווקאוט שזה טוב, אני מקווה. יש לי הרגשה שזה עוד פעם קגאווה. לא. אין לי מילים, אין לי מילים, אין לי מה להגיד אחי. אין לי מה להגיד אחי, וואלה אני אגיד לך את האמת, אין לי באמת. אין לי מה להגיד אחי, שחקן שעשה 28 ניצחונות, רק שתי הפסדים וויקנד שלם, כאילו היה משחק אחד מטופ 100. טופ 100 נותן לו הרבה יותר, כי גם אם היה מקבל פה 11 שחקנים אינפורם, אז הוא היה יכול לתת עליהם קוויקסל וזה היה נותן לו הרבה יותר. אבל עדיין 28 ניצחונות, וכאילו זה מה שמקבלים. תודה רבה לאור יצחק על הפתיחת חבילות הזאת של אליט 1. ממש מקווה פעם הבאה להוציא לו דברים יותר טובים. אור, תודה רבה לך, ובוא נעבור למשתמש העיקרי, המשתמש של מונס, טופ 100, טופ 69 בעולם. שני אחרי שממשיכים, הרבה אנשים שואלים אותי אם אני שחקתי ואני עשיתי את טופ 69 בעולם. לא חברים, לא אני עשיתי את טופ 69, כל הקרדיט לתמיר לוי חברים. תמיר לוי, אלוף הארץ של ספורט 5, ששנה שעברה אני אומר את זה כל כך הרבה פעמים. תמיר חבר שלי טוב, תמיר שחקן פשוט מטורף, וכל הקרדיט פשוט הולך אליו. חברים, עוד לא נרשמתם לערוץ, זה הזמן לעשות את זה על ידי לחיצה על כפתור הסאבסקרייב למטה. בנוסף, אל תשכחו לתת לייק ולהפעיל את הפעמון. אני מוסיף למטה בתיאור את האינסטגרם שלי ואת האינסטגרם של תמיר לוי. אנחנו מעלים שם דברים מהיומיום שלנו, דברים של הפיפה. אתם מוזמנים לבוא לעקוב. בנוסף, אני עונה שם לשאלות, חברים, אם אתם צריכים משהו, עזרה, בכיף.
הגענו למשתמש האחרון, המשתמש הראשי, המשתמש שלי ושל מונס, 29 ניצחונות. נראה לי שנסיענו במקום 69, אנחנו נבדוק את זה עוד שנייה, ולכבוד פתיחת חוויות המטורפת הזאת, הבאתי את מונס שיהיה איתנו ונשמע הכל. עוד שנייה נחבר אותו חברים ואתם תשמעו אותו גם. חברים, פעם ראשונה בישראל פתיחת חבילות, טופ 100, בוא נראה איזה מקום סיימנו. אז כן, 69 בעולם. 4 שחקנים בחירה, 1 אולטימט, 3 ג'מבו ו-125,000 קוינס. אתה רוצה אתה לפתוח? מונס? כן. אתה רוצה לפתוח אתה? לא, לא תפתוח עכשיו. כן, מאיזה להתחיל? דבר אליי. את השלישי. זה? אני אולי יש לנו פה איזה רונלדו ככה. טוב, קח אותו. מה עכשיו? אתה מחליט עכשיו. יאללה, בוא ניקח את זה. וואו. לא, לא, רגע, רגע. עוד לא, עוד לא. אך, מה יהיה? תגיד לי מה יהיה? לא יתנו לנו משהו פעם אחת. אתה יש לנו פה קגאווה. לא מעניין, אתה יודע כמה פעמים קיבלתי את קגאווה היום. שחקן אחרון, יש רונלדו, אגוירו ואיגוואין. מה לא נקבל אחד מהם? איגוואין? גדול. אוקיי. 89 איגוואין יעזור לנו ל-SBC בהמשך, שנביא את רונלדו קיפה ככה. אז יש לנו רייר, ג'מבו, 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 מגה וחבילת אולטימט 11 אינפורמס. תשמע, אם לא יוצא שם משהו טוב, אני... משהו. אז אני עושה קוויקסל לכולם פה. חבילת רייר ראשונה... כן, מה, זה דיליט קלאב. לא, אין פה כלום. בוא נפתח קודם את המגה, חבילה 35,000 קוינס. נשאיר את הכבדים לסוף. חבילה... יש פה ווקאוט. ווקאוט אינפו. זה החלוץ. קיבלתי אותו כבר היום. 84, איזה בלוף. איזה בלוף. הנה, עובדים עלינו כל פעם, אחי. טוב, יש לנו פה 3 ג'מבו, 3 חבילות של 100,000. חייב להיות בהם משהו. חבילה ראשונה. חייב, כן. יש פה ווקאוט. בואו נראה מי זה יהיה. עוד פעם אינפו. די, נו. יכול להיות שהוא שווה משהו, אתה יודע? לא, לא. יכול להיות שהוא משהו ויכול להיות גם שיש מישהו אחריו. כי הם מראים קודם את הרוקאו. לא. בוא נראה כמה הוא שווה. וואו. כלום, אה? חבילה, עוד חבילה של 100,000 קוינס. מתי אנחנו בקצב טוב? יש ווקאוטים לפחות. גם פה יש ווקאוט. יאללה, הגיע הזמן. אוי. מי זה? סומר, לא? 88? די, נו. לא 50,000 משהו? עוד חבילה של 100,000. האם יהיה פה גם ווקאוט? יש פה גם ווקאוט, 4 רצוף. תן לנו משהו. קורטואה. אהלן, קורטואה! וואו, אני... נראה לי איזה 100? לא, פחות. ירד לו המחיר, מכרתי אותו לא מזמן. פחות מ-100? אני חושב שפחות. וברת... בוא נראה כמה הוא שווה. וואו. איך הוא ירד? הוא היה 150. טוב, לא נורא, אחי, מה נעשה? ניקח את זה, לא? ניקח את זה. טוב, אתה מוכן? פעם ראשונה ביוטיוב ישראל, אחי, שפותחים חבילה כזאת, 11 אינפורם. יש את רונלדו, יש את אגוירו, יש את איגוואין, קוליבאלי. קוליבאלי שווה נגיד 250,000, סבבה, לגמרי נקבל אותו.
אבל מה אני אגיד לך, אחי? יאללה, אתה מוכן? אתה מוכן? יאללה, יאללה. תן לי פחות רוקאוט. אוקיי, יש רוקאוט זהו, טוב? לא, איזה רונלדו, אתה מגזים. אתה מגזים. קגאווה, אני מת. יואו. אחי, זה 11 אינפורם שגגאווה הכי גבוה. וואו, אחי. כאילו עוד 10 יותר נמוכים ממנו, אני לא יודע אם יש שם מישהו שווה משהו אפילו. אחי, טופ 100 בעולם, מקום 69 בעולם. תשמע, מסתלבטים עלינו. אני אומר לך, הם מסתלבטים עליי כל היום. כל מה שאני פותח, אחי, יש את אותו דבר, כגאווה. אז מונס ירד רגע מהפארטי, אבל חברים, שימו לב. אחי, טופ 100 בעולם, אחים שלי. תראו מה קיבלנו, כגאווה. ועוד שחקנים שאני אפילו נשבע לכם, שאני אפילו לא מכיר אולי רק את ג'רוויניו, דמבלה. אולי זה לא אדם בלאה, נכון אפילו. מקום 69 בעולם. אני עדיין באלה, אני שווה לך. כמה הוא שווה? 24,000. זה מה שמקבלי? על עדיף. 24, 22, טוב, פה יש 50,000, פה עוד 70,000. עוד 20,000, 90,000. 12,000, 100,000. וכל אלה קוויקסל. 120, 140, 160 אלף בערך. בסדר, מה נעשה אח? תגיד לי, מה נעשה? תגיד לי, יש לנו מזל אנחנו? שנייה אחת לפני שאתם הולכים חברים, יש לנו 1,700,000 בצד. יש לנו פה את זולה שאנחנו ממש רוצים להחליף אותו, יש 1,700,000. אם מוכרים את זולה זה עוד 2.2, 2.3 בערך. אני ממש ממש רוצה שתעזרו לי ותרשמו בתגובות מה אתם הייתם עושים ואת מי אתם הייתם בוחרים. תודה רבה שהייתם פה, אוהב אתכם מאוד ומעריך, נתראה שבוע הבא, יאללה ביי.